תאמינו או לא, אנחנו נמצא עם דניאלה ברונשטיין, הבחורה הזאת היא לוחמת טייקונדו. מהיכן את? אני מחיפה, אני מתאמנת כבר 11 שנה. אומנות לחימה קוריאנית, היא אומנות אוניברסלית שמשלבת בה גם הגנה עצמית, גם טכניקה של ידיים, רגליים, בעצם תאי זה אגרוף, קוואן זה ביתה ודו זה דרך, זאת אומרת דרך של ביתה ומכה. ספרי לנו בעצם על שגרת האימונים שלכם בטייקונדו, כמה שנים את במכבי חיפה, באגודה, מה האגודה נותנת לך? אני כבר לדעתי שנה באגודה, לא מזמן הצטרפנו. האגודה נותנת לנו הסעות, שזה ממש חשוב כי זה המון נסיעה לערים שונים. אנחנו גם מופיעים בהופעות של משחקי כדורסל וכל מיני דברים כאלה, שזה גם כבוד גדול. ספרי לנו בעצם מה ההישגים שלך עד כה באגודה? אני אלופת ישראל, אלופת הצפון, אלופת אולימפיאדת ילדים ופעמיים אלופת אירופה. והמאמן שלי סרגי חרצ'נקו. ילד או ילדה שרוצים לעסוק באמנות הלחימה, מה יש לך להגיד להם? אני מציעה ממש להשתתף באמנות לחימה, זה נותן משמעת עצמית, קודם כל, ביטחון עצמי, הגנה עצמית, וספורט זה בריא, זה... תגידי, דניאלה, מישהו פעם הציק לך? היו פעמים שהציקו לי, אבל אני הצלחתי להתמודד עם זה. טייקוונדו. כן. בנות שרואות את זה עכשיו, בנות גילי, תבואו להתאמן איתנו.